ושמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, נכון? מחברים את שניהם יחד, גם בשבת וגם בחגים, זה התפילה הקבועה. ולמה זה? מכיוון שאנחנו כל פעם שזוכים בישועה, בגאולה, כמו ביציאת מצרים, כל פעם שאנחנו זוכים בגאולה ובישועה, אנחנו זוכים יחד עם זה גם בטהרה. תהליך היציאה ממצרים הוא לא רק תהליך של יציאה פיזית ממדינה זו למדינה אחרת, אלא גם תהליך של התהרות גדולה. אנחנו מתהרים. לכן אומרים את שני הברכות, את שני הבקפות האלה ביחד. שמח נפשנו בישועתך ותהר ליבנו לעובדך באמת. וגם בתורה זה כתוב. ושב השם ותשבותך, שזה קיבוץ גלויות, ומה לשם את לבבך ביחד. וגם קראנו בהפטרה של פרשת פרה עכשיו בשבת האחרונה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני שב את עם, אוסף את עם ישראל מכל הארצות אשר פיזרתי אותם שמה, והזאתי עליכם מים טהורים וטהרתם. אני, יחד עם זה שאני מביא אתכם אל ארץ ישראל, מה אני עוד עושה? אני מטהר אתכם. אני מזה עליכם מים טהורים. איך אתם יודעים שהזאתי עליכם מים טהורים? כתוב שמה. ביום שאני מזה לכם מים טהורים, אני בונה את הערים, אני משקם את החורבות, אני הופך את האדמות השממות לאדמות פוריות. אתה חושב שהאדמה השממה נפחה פוריה בגלל הגשם שירד עליה? אז ובכן, דע לך, אומר הנביא יחזקאל, ארץ ישראל התהפכה להיות מיושבת, נבנים הכבישים, נבנים הבתים, נבנים יישובים, בזכות מה? בזכות שאני מזה לכם מים טהורים. המים הטהורים שאני מזה אליכם ומטהר אתכם את עם ישראל, זה גורם לכם גאולה, זה גורם קיבוץ גלויות, זה גורם יישובי ארץ ישראל, זה גורם חזרה בתשובה, זה גורם נטיעות, זה גורם שפע, זה גורם ברכה, זה גורם שהתל"ג של ישראל עולה כמעט יותר מכל אירופה. בזכות מה? המים הטהורים שהשם מזה עלינו.